מחורי חברת אפל הפכו לדת חדשה. הם שומעים מוזיקה רק באייפוד, מדברים בטלפון רק באייפון, מתפללים לתוכנות שלהם. אני אוהבת אותו, הוא ממש ממש אוהבת אותו, יש לי רגשות אליו. והם לעולם לא יצאו עם בחורה שמשתמשת בתוכנת חלונות. חזרנו. חברת אפל היא לא רק חברה, היא סוג של קאט. המאמינים והמאמינות לעולם לא יקיימו יחסים עם מישהו שמשתמש בתוכנות של היריבה הגדולה, מייקרוסופט. הם סוגדים לגורו, המנכ״ל סטיב ג'ובס, ויש להם פגישות סודיות במרתפים אפלים כדי להתפלל למחשב שלהם. כתבתה של נועם עמית. אני אוהבת אותו, אני ממש ממש אוהבת אותו, יש לי רגשות אליו. אני לא יכולה לחיות בלעדיו. זה היה מטורף, כאילו הם ראו את אלוהים. Thank you for coming. לא רואים דברים כאלה כל יום, זה רק מחשב. כאילו, מה קורה פה? We're gonna make some history together today. תמיד היו גורואים, היו בעולם המקינטוש, החל מהגורוא הראשי, זאת אומרת שזה עדיין סטיב ג'ובס. והוא באמת, הוא אלוהים, וכולם מתפללים אליו, והוא באמת אדם נערץ, הוא באמת אדם ש... קודם כל אחראי על איך שאני חי. יש מי שתפיסת העולם שלהם מאוד פשוטה. הם מחלקים אנשים לפי קטגוריה אחת בלבד. המשתמשים במחשבי המקינטוש, ואלו שלא. בואי, אני אראה לך בעצם מה זה פריק של מק. זה רחמים, והוא משתמש כבד. יש לי את המחשב, הלפטופ הראשון שקניתי, שבעצם התחלתי איתו את האהבה שלי, את הסיפור הזה. מהאהבה הראשונה לא שוכחים, כמו שאומרים. אז יש לנו אותו פה. שמור בכספת. 20 אינץ' יש לנו, יש לי לפטופ שלהם, יש לי פה את האיימק ה-17 אינץ', ויש לי שם למטה עוד איימק, עוד מינימק. זה המק שלי, זה הפיסי שלי, אבל זה המק שלי. עכשיו קניתי לו, שלא יהיה לו קר בחורף, קניתי לו פרווה. מהרגע שנגעתי בו, ידעתי שאני רוצה לגעת בו כל החיים. זה צליל שפותח את העיניים. פשוט אי אפשר להתעלם מזה, זה משהו מדהים. בוא נדליק אותו. זה צליל שעושה את זה, אין מה לעשות. אני שומע מקינטוש נדלק, זה מדליק אותי. מחורה, מחורה. לגמרי, כבדה אפילו. שלומית היימן היא ללא ספק משתמשת כבדה ועוד נראה אותה בפעולה. אבל קודם נחזור רגע לארצות הברית, שם הכל הרבה יותר בומבסטי. I've never knowingly slept with a Windows user. Ever. Ever. That would never ever happen. Not knowingly. Sex with a Windows user is like, oh no baby, baby, it's gonna be so good. It's gonna be so good this time. No really, I won't crash, I promise. You're just sitting there in the bed going, sure. את ויולט, בעלת בלוג בנושאי סקס, יתרו אחים קובי ורון שלי, שיצרו סרט שמתעד את תופעת המכורים למקינטוש בארצות הברית. אמרתי, מה לזה גורם לחברה ומחשב ליצור כזאת תופעה תרבותית? ככל שאנחנו נכנסנו עמוק יותר ויותר לתהליך של היצירת הסרט, גילינו שבעצם זה לא במחשב, זה באנשים. ב-1990... מישהו הכיר לי את המקינטוש, ומהר מאוד הבנתי שמדובר פה באיזה מועדון קטן שאין בו הרבה חברים, ושכל אחד מאיתנו רוצה מועדון קטן שאין בו הרבה חברים, כמו הבונים החופשיים כזה, נראה לי. וכמו בכל מועדון סגור, גם למחורי המק יש את המקלטים הסודיים שלהם. אמרו לי שיש אחד חיים שתיים, שהוא כזה, שהוא מומחה למקינטוש, שהוא כזה גורו. היה תקופה שזה היה סוג של קאט, אבל גם היה, זה היה איפשהו בין קאט לבין סוג של קאט סנובית. לחיים שתיים יש במקלט מעבדה, מוצרים חדשים למחירה, וגם מיני מוזיאון עם אוסף של 70 מקים שכולם עדיין פועלים. זה הופך את המקום שלו לאתר עלייה לרגל למחורים. חדש.
וואי. יואו, איזה יפה הוא. איזה עורס. איזה ריח. יואו, איזה חתיך. בוא נתה, הבטחת לי שתעשה לי פעמון לדלת מאחבר של מק ישן. קרה לי אסון לפני חודש וחצי, אסון כבד מאוד. Oh my God. וכשבאתי לפתוח את המק, פתאום גיליתי שהוא לא עולה. Oh my God. Come back. כולי מבועלת לגמרי, התקשרתי לחיים, ממש בכיתי בטלפון, אני זוכרת. פשוט בכיתי בטלפון. 64! Oh, God, come on! I'm a 64! Yes! Hi, oh, thank God, please tell me. I've tried a few home remedies on this thing, but you know, this is... Whoa. One at a time. Which one of you crashed? Me, I did. It's mine. אז מה באמת גורם לשלומית ולקרי ברדשו להתייחס למחשב שלהם כמו לילד ולאיש שהמציא אותו כמו לאלוהים? עם כל הכבוד לעיצוב ולאיכות, המיעוט של משתמשי אפל בעולם ובייחוד בישראל סבלו במשך שנים משלל בעיות וקשיים בהתקשרות עם כל מי שהוא לא מקינטושי. ועדיין הם מאמינים בסטיב ג'ובס. הוא לא רק בנו של אלוהים, הוא גם זה שמולו עומד האנטיקריסט, שזה האויב המושבע ביל גייטס. זאת אומרת, יש פה גם סוג של מיתולוגיה שלמה סביב זה. מייקרוסופט נגד אפל, דוד מול גוליאט. אז להיות חלק בתוך הדבר הזה, זה מרתק. המיתולוגיה עדיין קיימת, אך לפני כשנתיים הצטננו ארוחות בין אפל למייקרוסופט, כאשר סטיב ג'ובס הוביל מהלך מהפכני מבחינת קהל המעריצים שלו. לראשונה, יכלו משתמשי המק להעלות את תוכנת ההפעלה של מייקרוסופט, Windows, ולהצליח לתקשר בצורה טובה יותר עם רוב המחשבים בעולם. ההרגשה הייתה שבאמת מוכרים את הנשמה של החברה. זה היה יום עצוב בשבילך? זה היה, כן, זה היה די מגיל. רגע, שכחתי לשאול אותך משהו חשוב, התקנת Windows? למה? אני חושב שהיו לי רק חברים עם מק. תחושת המעטים מול רבים יצרה קהילות מק ברחבי העולם. החברות בין אנשי המועדון מתרחשת בשנים האחרונות בעיקר באינטרנט, בפורומים המאוד פעילים שיצרו המקינטושיים. אבל לא רק. היום בערב יש מפגש של כל מיני פריקים למיניהם שבאים לראות דברים ולהעביר ידע, שזה חוויה, פשוט כיף. אתה בסביבת מקיסטים. זה מקיסטים, זה משפחה פה, זה יותר ממשפחה. זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. כי כשאתה מתחבר... בדיוק, או, זה דומה רק שאנחנו לא עושים רעש. צריך להבין שכל משתמש מק הוא אוונגליסט. לכל דבר, הוא מפיץ בשורה. אנחנו כמו וירוס מדביקים אחד את השני. רגש? בוא נראה לך רגש. זה מספיק רגש? או שיותר מדי רגש. חבר'ה, בואו למעלה. לקהילה הקטנה מחכה למעלה הפתעה. ונחשו מה יכול לרגש את רחמים יותר מהכל. הייתי רוצה להציג לכם את המקבוקר. תודה רבה. תפילי את זה. מה זה הדבר הזה? זה גאולי. קצת קשה להבין איך חבורת גברים מגיעה לכזו התרגשות. לרחמים כבר קשה להתאפק, הוא חייב לגעת. It's just him. He is Apple. He knows what people really need before they know they need it. Today, we're introducing 3 revolutionary products of this class. Internet communicator, an iPod, a phone. Are you getting it? This is one device. And we are calling it iPhone. אנשי המק הוותיקים והמכורים הם חיים בחרדה של זה הולך להתקלקל, כי בעצם פתאום זה באמת נהיה פופולרי, אפל מוציאים מוצרים שהם מדברים לכל הקהל ולא רק לאנשי המק שרופים. האירוניה בסיפור האהבה של המכורים למק היא שדווקא כשהחברה שהם כל כך אוהבים התחילה להצליח ולייצר מוצרים להמונים,
דווקא אז, הם והמחשב שלהם התחילו להרגיש קצת מבגדים. מי שאוהב מק, אין לו אופציה אחרת. זה משהו יותר טוב. תגיד, כמה אהבה שלך למק, כמה היא משמעותית בחיים? בוא נגיד, משפחה מק,